Oh, because why not? Okay. Let us go, Mario. Jump. Let's go. Oh. Oh, my God. Oh, nice, Uri! Cheese! יפה, עכשיו זה רץ. אנחנו עלינו על זה, מה יודעים אתם רואים? אני לא בטוח. זה די כיף, זה צ'יל. קיצה. אתם מוכנים? אתם מוכנים? ו... לא יודע מה הוא עושה כרגע. אבל... טוב, יש פה ממש יפה היום. כן, הוא ממש לא משנה, אתם רואים? יש פה מישהו עם צהוב אחלי, כפי שאתם יודעים, unless he's adopted. רד מי הדבר. אז אתם תראו את זה עם accent. עכשיו הולך, כן, הולך להיות מוכן. שלום! כן, די מפחיד, אבל כאילו, you get used to it. And goodbye. GoPro, stop video.